טוב, שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. סדרת ההרצאות שלנו שהוא חיבור של מחאה ולמידה, כל שני וחמישי כאן בזום. היום נפתח השבוע 51 של עיניים על עזה, בסבב נוסף עם איראן, או אולי התחלתה או המשכה של מלחמה בסדר גודל מלא. כהרגלנו אנחנו מסרבות להיכנע לתחושת הבלתי נמנע ומתעקשות ללמוד על מה שקורה בעזה, בשאר המלחמות והחזיתות, וגם לתת את דעתנו על תהליכים שקורים כאן בחסותן. במאמר מהימים האחרונים על הידרדרות הדמוקרטיה, בוחן פרופסור ברק מדינה את ההגנה על חופש הביטוי, נייר הלקמוס של הדמוקרטיה. כך הוא כותב: תחושת הביטחון של האזרחים לבטא את עמדותיהם בסוגיות ציבוריות משקפת היטב את ההידרדרות המובהקת במצבה של הדמוקרטיה הישראלית. למשל, לפי נתוני מדד הדמוקרטיה הישראלית, ההסכמה עם האמירה שעדיף לשתוק ולא לבטא את דעתם הפוליטית בנוכחות זרים, עלה בצורה דרמטית בשנים האחרונות, ובקרב הציבור הערבי בישראל הגיע ל-70%. מדינה מראה כי בתי המשפט מניחים כברירת מחדל ובלי שום ביסוס, שביטויים שלפי תוכנם עשויים כי להתפרש כתמיכה באלימות או בטרור, הם בהכרח מסוכנים במידה הנדרשת לשם הרשעה. כך הוא אומר, פועלים בתי המשפט באופן שסותר את ההלכות שנקבעו בפסיקת בית המשפט העליון, אותן הלכות שמרבים להתגאות בהן כשמבקשים לבסס את הטענה שמדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית. הדברים אינם פוסחים על הקהילה המשפטית. בדצמבר 2025 החליט בית הדין המשמעתי של לשכת עורכי הדין להשעות את רישיונה של עורכת הדין מאהר אגבריה למשך שנה, בשל טענות הלשכה כי פרסמה פוסטים שיש בהם הבעת הזדהות עם פעולת טרור רצחנית ורחבת היקף. היום אנחנו מאוד מודות למאהר, שעובדת היום, עבדה עד לא מזמן בארגון נשים נגד אלימות נצרת, שבאה לספר לנו על המקרה שלה, ותדבר על התופעות הרחבות יותר עליהן הוא מצביע. כרגיל אצלנו מה תדבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה מה שהצטרפת אלינו. תודה לך איילת ולכל הבאות והבאים. אני לא יודעת אם אני צריכה להתחיל בגינוי שאני מגנה, כאילו, אז אני מגנה חברות, רק שתדעו חשוב, כי זו הייתה השאלה העיקרית בעצם אחת השאלות העיקריות בתוך ההליך המשפטי שאני עברתי, וסליחה שקצת אין לי קול. אה, אז אני הובנתי לא נכון, אני רוצה להתחיל מהסוף. ובשביל לחשוף כאילו גם שאלות, אם יהיו כאלה, לא, אני לא מזדהה עם פעולות כאלה, ואם אני מתחרטת או לא מתחרטת, אני באמת מקדימה את הכל. לא הייתי מפרסמת את הדברים שפרסמתי בשביעי לאוקטובר, הייתי מפרסמת אותם דברים בנוסח אחר, אולי ב-15 לאוקטובר, כן? כאילו, אני עומדת מאחורי מה שאמרתי, כי אני לא תומכת בשום פעולת טרור, כמו שהיה בשביעי לאוקטובר בשום פנים ואופן. אז אני מקווה שזו הקדמה קצת יותר עדינה. 3 נקודות אני רוצה להתחיל בהן כדי לספר את הסיפור שלי. ההליך המשפטי פחות מעניין, נראה לי. הוא קצת יותר יבש, הוא מייגע, הוא לא היה פשוט, אפילו מפתיע. ואני, ישראל עדיין מצליחה להפתיע אותי, איכשהו, זה חבל מאוד, הייתי רוצה להיות חסינה מהפתעות. אז 3 נקודות שאני רוצה להתחיל בהן, הראשונה היא זה שהסיפור שלי הוא לא אישי. אני תמיד מתחילה בזה ואומרת שהוא סיפור פוליטי. אני עברתי רדיפה פוליטית במשך 2.5 מאז תחילת הג'נוסייד על עזה ב7 לאוקטובר עד היום. היום אני פחות, כי הכל הליך הסתיים, אבל כל המקרה, כל הסיפור הזה הוא חלק פשוט ממגמה הרבה יותר רחבה, של צמצום המרחב האזרחי של האזרחים הפלסטינים בישראל. זה לא אני בלבד, זה המון סטודנטים אחרים, המון אקדמים במערכת, כולכם מכירים את השמות שלהם, אנשי מקצוע למיניהם, וזה פשוט כאילו מין תופעה שהלכה ומאוד מאוד מאוד התגברה והתעצמה מ7 באוקטובר עד היום, באופן שכבר נהיה בלתי נשלט. אנחנו לא מצליחים להשתלט באמת על זה. לא אנשי אקדמיה, לא אינטלקטואלים וגם לא אקטיביסטים וגם לא
משפטנים ולא אנשים בתוך העולם של המשפט. השאלה היא לא מה קרה לי באופן אישי, מה שקרה לי באופן אישי אני יכולה באמת להרחיב עליו שעות, כי הרגשות יש להם הרבה מקום בתוך הסיפור הזה, כאילו האמוציונלי שהיה לי הוא הרבה יותר חזק, תכלס, ממה שהיה לי בסופו של דבר מההשעיה. כי באמת היה לי, הרגשתי את העוול, הרגשתי את היגון הזה בתוך הגוף שלי, בכל פעם שהייתי צריכה לעמוד מול ההרכב ולנסות לשכנע אותם שכל מה שכתבתי הוא לא תומך בשום צורה במה שקרה, פשוט כתבתי בוקר טוב עזה וזה הגיע ממקום שבאמת פחדתי על מה שהולך לקרות לעזה, אבל פורשתי לא נכון. וגם אם כתבתי דברים שהם לא לטעמכם ולא לתוך העמדה הפוליטית של לשכת עורכי הדין בישראל, שהתפקיד שלה הוא לגנות, באמת כאילו, על החברים שלה, היא פשוט כאילו צריכה להגן על כל החברים והחברות של הלשכה, אבל זה לא חל על עורכות דין ועורכי דין פלסטינים, זה נשמר לגילדה של היהודים ישראלים בתוך הלשכה הזאת. אז כאילו השאלה היא לא באמת מה שקרה לי באופן אישי, אלא מה זה אומר על גבולות של חופש ביטוי כשמדובר בפלסטינים, ומה שקורה כשמדובר בפלסטינים, עובדה כולנו יודעות, הקייס שלי הוא הקייס הראשון, זה שנה של השעיה, יש מאחוריי, אני יכולה להביא לכם עוד אנשים שעכשיו הם באמת בתוך ההליך שעוד לא הסתיים, חשוב לי גם להגיד שמי שייצג אותי במשך כל השנתיים וחצי האלה זה מרכז עדאלה להגנה על המיעוט הערבי בתוך ישראל, חסן ג'בארין, חברנו היקר, והם גם אלה שממונים גם על הקייסים האחרים. זאת אומרת, גם אנשים שייצגו אותי, הם באמת גם מכירים את המערכת הזאת, ומכירים את האנשים בתוך המערכת הזאת, ואת ההרכב אפילו. זה לא עזר בשום פנים ואופן. משם, אחד הטענות העיקריות שלנו הייתה אכיפה בררנית. בתוך האכיפה הבררנית, טענו שיש בתוך הדבר הזה שבאופן סלקטיבי אתם בוחרים פלסטינים להעמיד אותם לדין או למשמעת לצורך העניין, כי שלי זה היה באמת יותר בית דין משמעתי וזה לא בית משפט אזרחי, ומעניין אם היה קורה בית משפט אזרחי, מה יותר קל, אני לא יודעת את התשובה, אומרים לי שבית משפט רגיל יכול להיות הרבה יותר קל, אני לא יודעת, אבל מתוך האכיפה הסלקטיבית יש את כאילו פתאום קלטנו שיש את הפוליטיזציה של המשפט. זה אומר שאנחנו מרשים, באמת, באופן ברור, לעורכי דין ועורכות דין יהודים אחרים, להתבטא באופן פשיסטי, בלשון המעטה, כנגד עזה וכנגד עזתים וגם כנגד פלסטינים. וגם כנגד עורכי דין פלסטינים. אני, מה שקרה לי בכלל במדיה באופן פומבי, ואת ההטרדות שקיבלתי, ואת האיומים שקיבלתי על אונס, וישפדו אותי על כיכר דיזנגוף, אם אני אעז להגיע לתל אביב, זה בכלל משהו אחר לחלוטין. כאילו, ממש, הפומבי של הדבר הזה היה הרבה יותר קשה, אולי מלעמוד גם מול ההרכב. אני לא יודעת לבחור מה היה יותר קשה באמת. זה פשוט מנגנון אחד גדול שמאוד מאוד היה לי קשה להתמודד איתו. בסופו של דבר באמת שרדתי. מה שמיוחד הוא לא עצם קיומם של כללים אתיים. יש כללים אתיים, ומצחיק שהיה לי ציון מאוד גבוה בתוך, בבחינת הלשכה בנושא של כללי לשכת האתיקה. אבל זה האופן איך בו הם נאפים, זה מה שמיוחד בדבר הזה. ראינו אין ספור התבטאויות גזעניות ובאמת פשיסטיות, אין ספור של אפילו נבחרי ציבור ואנשים בתפקיד מאוד מאוד בכיר, באופן מאוד מתגאה, באים ומתבטאים כנגד פלסטינים, כנגד עזה ועזתים, לשטח את עזה, היו כאלה שאמרו להפוך אותה למכתש, מכתש רמון. אבל אף פעם לא ראינו שננקט נגדם צעד אחד. ועל השאלה הזאת, עד הרגע האחרון, עד שהגענו לערעור, לבית הדין ולהרכב לא הייתה תשובה. התשובה תמיד הייתה מעורפלת וכאילו מין כזה עקיפה, ולא, אתם לא התלוננתם. באו ואמרו לנו, למה אתם לא התלוננתם נגד עורכי דין יהודים? בא לי להגיד שנראה לי, אולי בנימה מאוד אופטימית, שעורכי דין פלסטינים אולי לא חושבים בכיוון הזה. אני לא חשבתי אף פעם. את יודעת למה? או אתן יודעות למה?
פשוט כאילו, כי זה ביום יום, זה שגרתי מאוד. אז לא חשבתי אף פעם שאני צריכה או יכולה בכלל להגיש איזה תלונה נגד עורך דין יהודי, ולא חשבתי שבאמת יכולים לנקוט נגדו שום הליך. אנחנו, במקרה שלי ובמקרה של עורכי דין אחרים, מי שרדף אותנו באופן מאוד מאוד עקבי היה גליק, שי גליק, וכשהגבנו נגד הדבר הזה, התשובה הייתה כל כך עלובה, שזה היה מביך פשוט לקרוא את מה שהלשכה ובית הדין כתב, כאילו כנגד בצלמו. כאשר האכיפה מופנית באופן לא פרופורציונלי כלפי פלסטינים, סליחה, קשה שלא לשאול האם מדובר בהגנה על האתיקה המקצועית או בפיקוח על עמדה פוליטית, אשר לא מתיישרת עם גבולות השיח או העמדה שהמערכת מבקשת לקבוע ולהכתיב. כלומר, העמדה של לשכת עורכי הדין היא מאוד ברורה. זה היה טבח, ואנחנו בעד לשטח את עזה. ואני אומרת את זה באופן, כאילו, באמת, בקול רם ובלי פחד, כי זה מה שקרה, ואת זה אני חוויתי על בשרי. עמדתי מול ההרכב וראיתי את זה בעיניים שלהם, ואחד מהם, ראש ההרכב אמר לי, אני לא רוצה לא להאמין לך, אני לא מאמין לך. זהו, כאילו שם הבנתי שבאמת אין לי עם מי לדבר, אני לא רציתי גם להיכנס איתם לתוך הרזולוציות האלה של זה עוול, אני רציתי לנסות לשכנע אותם, עוול אני יודעת, אני לא אמורה לעמוד שם, אני רציתי לשכנע אותם בעמדה שלי, כאילו גם ממקום מאוד משפטי, ולא הצלחתי, כי העמדה שלהם עמדה מאוד מאוד ברורה, והם גם טענו שזה לא פוליטי, כאילו זה לא, אנחנו לא פה מתוך עמדה פוליטית, ואני טענתי את ההפך, והם אמרו, אנחנו פה לא נכנסים לתוך הפוליטיקה, וזה היה חד משמעית מתוך עמדה מאוד מאוד פוליטית. כלומר, במקרים רבים, יש לי עוד 2 דקות, אני יודעת. אתה רוצה לתת לי דקה ואני אקח 2. במקרים מאוד רבים, מה שעמד, כאילו, לא התוכן הוא מה שעומד למבחן, אלא קיומה של עמדה שאינה מתיישרת עם הנרטיב שלהם. ופה אני רוצה להגיד, כאילו, ככה לסכם את האכיפה הבררנית, שזו הייתה הנקודה השנייה, עולם המשפט הוא לא חלל ריק והוא לא מנותק, הוא לא מנותק מהמציאות, הוא פועל ועוד איך, הוא אפילו אקטיביסטי בתוך המציאות הפשיסטית הימנית שאנחנו חווים ואנחנו חוות וחיות אותה היום, הוא באמת לא פועל בחלל ריק והוא מיישם מה שקורה בתוך הממשלה ומביא אותו לתוך עולם המשפט ולתוך המציאות שלנו. הנקודה השלישית שהיא קצת יותר נימה אופטימית, אני רוצה לסגור, המחיר של ההשתקה ומה בכל זאת נותן באמת תקווה. המחיר שאני שילמתי הוא מחיר אישי וכבד, אני יודעת את זה, אבל אני לא חושבת שזו הייתה הסוגיה החשובה יותר, אלא האפקט של ההצטברות של הפחד. אני לקחתי על עצמי שאני לא רוצה לפחד. לא פחדתי, ואני אומרת, כאשר באמת הסטודנטים, כמו שאמרתי לפני כן, ועורכות דין, ומורות ומורים, חווים את החשש הזה של להתבטא, אנחנו מאבדות את היכולת לקיים דיון או שיח דמוקרטי אמיתי ושווה. אין לנו את היכולות האלה. ובכל זאת, מצאתי את התקווה בסולידריות האינסופית, המדהימה, מכל נבחרי הציבור כמעט, מכל אנשי האקדמיה, מחברות וחברים, מישראלים, ישראליות, מערבים ופלסטינים ואנשים מחול, וזה היה מדהים שראיתי את זה, ופה אני חייבת לומר שאני כן הייתי פריבילגית, וכן הפרופיל הציבורי שלי מאוד מאוד עזר לי ותמך לי עם הדבר הזה והוסיף לי, זה היה ה-added value של הדבר הזה, וחבל לי מאוד לראות שיש המון אנשים אחרים, כמו עורכת דין אחרת פלסטינית משועפאט, כי אין לה אזרחות, אני חושבת שהסתפקו בלשלול לה את הרישיון לצמיתות, כי היא לא אקטיביסטית, היא לא עורכת דין, ואין לה אולי את העברית הצחה כמו שיש לי, ואין לה אולי את היכולת לעמוד מול בתי המשפט, כאילו בתור גם פלסטינית שחיה בתוך ישראל, פלסטינית ישראלית נקרא לזה ככה, בקצת לעמוד מולם ולהגיד את הדברים. אני לא פחדתי, עמדתי מולם ואמרתי, אפילו בלבלתי אותם באיזשהו שלב, באיזשהו מקום. אז באמת הסולידריות הייתה הדבר הכי עיקרי שאני חוויתי ושאני רציתי להביא, כאילו לסגור את זה ככה בתקווה, ולמה עד היום אני מסוגלת לבוא לקבוצות כאלה שאפילו יכולות לשמור אותי ולתמוך בי ולהגיד זה לא מובן מאליו, זה לא טריוויאלי וזה לא גזירת הגורל שלנו, אז תודה.
תודה רבה, אמרת דברים מאוד מאוד חשובים, הסולידריות, יש לי חברה טובה שאומרת, הסולידריות היא הדבק של הדמוקרטיה, וזה אני חושבת מאוד נכון. יש פה כבר כמה וכמה שאלות, אז אני אנסה לחבר אותם ביחד. קודם כל שואלת עופרה, אם היו עוד עורכי דין יהודים, נגיד מהשמאל, שדיברו על הג'נוסייד בעזה, או שכתבו דברים, ושגם טופלו באופן אחר או דומה לך? זאת אומרת, את יודעת על מקרים כאלה? לא. לא, אוקיי. לא אז, היה. אז אולי אני אשאל בהמשך לזה גם, האם הייתה קבוצה של עורכי דין או חברי לשכה או משהו כזה, שתמכה בך מתוך הלשכה? אה, שאלה מעולה. לא. הכי אכזב אותי זה הנציגים הערבים שלנו בתוך הלשכה, שנעלמו לי ולא פנו אליי. היה אחד מהם שהתקשר אליי ממש ממש באוקטובר 23 ושאל כאילו מה קורה, ומשם באמת עקבותיהם, קולותיהם נעלמו, לא שמעתי מהם. ואני שמעתי שהם אמרו שכאילו ניסו לעשות את הדברים מאחורי הקלעים. אני לא קונה את זה, הם יכלו לעשות את הדברים גם לא מאחורי הקלעים. וכל העורכי דין ועורכות הדין שתמכו בי, ישראלים ופלסטינים, היו עורכי דין שמאלנים, אנטי ציונים, אקטיביסטית, גם כאלה אפילו שמאלי ציוני שתמכו בי מאוד, ואמרו לי שאת לא היית צריכה לעמוד בזה, אז לא היה מתוך הלשכה כמשהו מאוד, כאילו כמשהו מייצג. האם, לא יודעת, בין אם בתוך הלשכה וגם מחוץ ללשכה, חברים או מכרים, האם היו יהודים, שואלת עמליה, שבתחילת הדרך עשו, אה, שהתפכחו מאוחר יותר, נגיד שעשו לכם פרנד בהתחלה, אבל אחר כך התפכחו וחזרו בהם וביקשו סליחה, או לא, או נכנסו איתך לאיזושהי שיחה משמעותית? יואו, יש לי סיפור מצחיק, אולי זה יתמצת את הכל. היה איזה חבר אחד שאני מאוד מאוד מעריכה אותו, שהוא עורך דין, גם שמאלן, שמחק אותי וכתב לי בקומנט, בוצע. אה, אני לא יודעת אם אנשים פה כאילו בכלל יודעים על התוכן של כן, אולי תגידי בכמה מילים מה אני בדיוק אתייחס היה. לזה. אז היה הפוסט הראשון שכתבתי, סבח אל חיר גזי, בוקר טוב עזה, ובערב היה פולו-אפ כאילו, כי כאילו בפרטי שלי מלא אנשים באו ואמרו לי למה אני לא מגנה, ואני לא ידעתי שאני פתאום עאידה תומא, אני חשבתי שאני בן אדם כאילו, מן המניין, אזרח מן השורה, מסתבר שאני לא, הייתי צריכה לקום ולגנות. למה את לא אמרת מילה אחת? אז כתבתי פוסט בעברית, זאת אומרת, אני אפילו פניתי ליהודים, זה לא הסתתרתי מאחורי שום דבר. ואמרתי, זה לא אקסיומה, אי אפשר לנתק את זה מהמציאות. מה שקרה הוא כנראה תגובה לאפרטהייד. אני תומכת בעם שלי בתגובה, בכל תגובה לגיטימית שהוא יבחר נגד אפרטהייד, מצור, כיבוש, ושם זה פורש באמת לא נכון. ובתוך הפוסט כתבתי, מי שלא מסכים איתי, יכול לאנפרנד אותי, אנפרנדו אותי, והיה איזה יום כאילו בתוך ההתנדבות שלי כעורכת דין, אגב גם מציינת שבמהלך השנתיים וחצי האלה כן עבדתי כעורכת דין, כי לא הייתה החלטה כמובן, עכשיו אני בהשעיה שהיא עד שנה הבאה. היה איזה עורך דין ידיד אחד שהלכתי לבקר את הבן שלו שהוא סרבן בכלא, ואחרי שהוא ראה שהלכתי לבקר את הבן הסרבן שלו שהוא יהודי בכלא, כחייל, האווירה יותר כאילו כזה התעדנה וכזה הבין שהיה שם, שהוא שפט אותי מאוד מאוד באופן מאוד גס, וכן, אנשים התחילו לאט לאט לחזור כזה לדבר איתי ולשאול ולהתעניין, ויש כאלה שבכלל לא חזרו או לא, גם לא עניין אותי יותר פשוט לפנות לאנשים האלה, כי אמרתי, לקחתי גם החלטה שבאמת כאילו, אולי זו הזדמנות מאוד מאוד קשה, הזדמנות מאוד קשה, שזה הזמן שאני יודעת מי באמת השותפים שלי במאבק הזה ומי לא. ואם כבר אנחנו מדברים על שותפים במאבק, אמ, איך את רואה באמת את הדרך קדימה? זאת אומרת, את אומרת, מצד אחד חווית עוול נוראי ובאמת התקפה מוחלטת של המערכת, ומצד שני איזשהו גילויי סולידריות מאוד חזקים ומאוד זה. איך את ממשיכה עם זה הלאה? איך את רואה את הדברים הלאה? אני ממשיכה בדיוק איך שהתחלתי גם, אמביוולנטית לחלוטין, ביום אחד אני שונאת את ישראל, ביום למחרת אני יושבת אצל חברה שלי בתל אביב ושותה יין, זה החיים של כולנו נראה לי, זה כאילו מאוד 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 קשה לשלב בין שני הדברים. הכי קשה זה כשזה באמת נופל לתוך היום יום שלך, לתוך האישי שלך, כי האישי הוא הפוליטי, כולנו יודעות את זה. ואני בתור בן אדם מאוד מאוד פוליטי ובאמת אקטיביסטית,
אני לא יכולה לנתק את זה כאילו מהחיים שלי. אני לא יודעת איך אני, נגיד לך את האמת, איילת, לא יודעת איך אני לוקחת את החוויה הזאת וממשיכה איתה קדימה. אני כן יודעת דבר אחד, קודם כל בקרוב אני עוברת מהארץ, הולכת לעשות תואר שני גם בזכויות אדם לפורטוגל, אז אני לא אהיה בארץ. זה משהו כאילו כזה יותר פיזי, פה אני לא אהיה. אבל החוויה הזאת היא תלווה אותי לכל החיים, לכל החיים. ואחד הדברים החשובים שאני לא אשכח בה, זה שבאמת חברים יהודים היו לידי, תמכו בי. החברה הכי טובה שלי שהיא איתנו פה, דנה, בזום, היא הייתה עדה ראשית. זה מצחיק להגיד עדה כאילו בתוך משפט כזה, נתנה לי עדות אופי, סיפרה על העדות אופי. אחת החברות הכי טובות שלי. זה עולם שאני לא מתנתקת ממנו, אני לא יכולה להתנתק, אני גם לא רוצה להתנתק ממנו. אני חיה בתוך המקום הזה, העברית היא כמעט שפה ראשונה אצלי, אין לי סיבה ואין לי גם רצון להתעלם מזה ולנתק את זה. אני רוצה להמשיך לפעול במתחם שגם ישמור עליי ועל השפיות שלי, זה גם חשוב לי. אז אני כן אומרת לך פה, שכל דבר שהוא יכול לאתגר אותי ולערער אותי, אני כן רוצה לנטרל אותו בשנים הבאות. זה דברים מאוד יפים לסיים בהם, ובאמת נגמר לנו הזמן. אני מאחלת לך הרבה בהצלחה, אני מקווה שניפגש עוד לפני שתסעי. חביבתי, אמן. תודה רבה שחלקת איתנו את הדברים, תודה על העמידה האמיתה שלך אל מול כל בזכותכם, הרבה המתקפות בזכותכם. האלה. וטוב, אני מודה לך מאוד. אנחנו מסיימות להיום. ביום חמישי תתארח אצלנו יולי נובק, מנכ"לית בצלם, שתדבר על הג'נוסייד כמנגנון, ואנחנו נתראה איתכם. תודה רבה, מהה, תודה תודה רבה רבה לך, אלי, לכולכם. תודה לבאות כולן. ביי.